Homegrown alligator, see you later. Gotta hit the road, gotta hit the road. בימים בהם השפים המובילים סוגרים את שערי המסעדות לטובת דוכני אוכל, השף אסף שטרן מבית היוצר של מאיר אדוני מסכם שנה מאתגרת במסעדת הברטו, ברסרי ים תיכוני באזור השפלה, הרחק מהברנג'ה התל אביבית הסואנת. המסעדה זה משהו שהוא הישרדותי, הוא יומיומי, הוא לא עוד שנה. יודעת, אם אני פה יהיה עוד שנה, זה אומר שאני מטורף, כאילו. זה אומר שהצלחנו. חודשים הראשונים, אז באתי מאוד פצפניסט. לא רק שהגיע השף של אדוני, גם השפה שלי הייתה ככה. והיא לא הייתה נכונה לאזור הזה. שהרתיע פה מלא להגיד, אתה ישר יוקרה. בלי לתת שום הזדמנות, כאילו. יכול להיות שאני לא יוקרה, בואו תראו, כאילו. אין פה את זה, אין פה, לא היה פה מסעדנות באזור הזה. בפועל, התפריט עכשיו הוא מאוד מאוד פשוט. מה זאת אומרת? יש לנו מנה עם לבנה שאנחנו מייצרים פה, בורגול עם מלא עשבים, סשימי של דג ים מעל, שזה מנה שכל אחד יכול להסתכל להבין. תל אביב פשוט היא תמיד רועשת. יותר קל שם. צד שני, זה מאוד מאתגר לתוך שף צעיר, דווקא לא להיכנס לבועה הזאת, ולהוציא איזה קולינריה שתהיה בחוץ. זה לא אולי משפט תמים מדי? זה תמים מאוד, אבל יש שתי סוגים של שפים. יש שפים פנטזיונרים, שבאים ועושים כאילו כל הקולינריה, whatever וזה, ויש שפים שיודעים לתמחר את עצמם קצת. אתה מתמחר פחות ממנה, באותה מנה בתל אביב? 20%. את יודעת, להביא קמעין מהעולם, ולהביא חומרי גלם יוקרתיים, בסופו של דבר אנשים צריכים לשלם עליהם. יש פה אוכלוסייה שהיא בינונית, יש פה אוכלוסייה שהיא מאוד מאוד גבוהה, אבל אני רוצה שכולם יגיעו לפה. יש לי שני אבות רוחניים, שזה מושיק רוט ומאיר אדוני. מה הם אמרו על הדרך העצמאית שלך? טוב, מושיק זה מושיק, ישר אף באוויר, כאילו היה מטורף. ומאיר, את יודעת, כשנפרדתי ממנו זה היה קצת קשה כזה. אבל הוא הבין שאני רוצה ליצור את הקולינריה שלי, ואני חייב לעשות תהליך שהוא שלי. בתחילת דרכה ספגה ברטו לא מעט ביקורות שליליות בקרב מבקרי המסעדות הישראלים. ההתמודדות עם חבלי הלידה גררו תקרית מתוקשרת עם מבקר המסעדות ביצה אלומה, ועוררו תהיות על היחסים שבין השפים למבקרי המסעדות. בוא אני אגיד לך את האמת שלי על הביקורות. היה לי פה שתי ביקורות נוראיות, ועוד ביקורת אחת שלא צלחה. עכשיו יגידו לך שפים, אני רואה, אני לא מזיז לי, אני יכול להגיד לך שאני חיכיתי מ-1 בלילה עד 6 בבוקר, עד שיעלה, שאני אראה את הכותרת. אני לא ישן 3 ימים לפני, לא משנה מי זה יכתוב אפילו, אני מאמין בביקורות שהיו, אני לוקח מהם את הדברים החיוביים, אבל לא יכול להיות שהכל גרוע. האגו קצת נפגע, אבל ממשיכים הלאה, כאילו, אם אתה עם האמת שלך, אתה יודע מה אתה עושה, אתה יודע מה אתה נוגע, אז אתה ממשיך. אומרים לי, אז מה יקרה אם יבואו עוד פעם? אני אגיד מה יקרה, עוד פעם יקטשו אותי, בסדר? היום יש פייסבוק, יש מדיה, את יכולה לרסק לי את זה, בגלל זה אנחנו צריכים להיות טובים 24/7. אז מבחינתי שאת יושבת, את צגי כהן, זה לא משנה לי. אז אתה עם האמת שלך. תמיד, אוי ואבוי לי.